שבוע טוב. תודה רבה רבה למי שהצטרף. אנחנו מקדישים את השיחה לעילוי נשמת ידידיה בנינו, ולעילוי נשמת השכנה שלנו כאן מטל מנשה, שלומית ברמן, זיכרונה לברכה, בת עידית ומשה גודמן, שנפטרה אור ליום חמישי בפתאומיות ובטרם עת. הקדוש ברוך הוא יברך אותה, יברך את המשפחה וייתן כוח לבעלה, ילדיה, ההורים וכל משפחתם. בתקופה הזאת אנחנו נעים, מרגישים שאנחנו נעים בין עצב פרטי ועצב לאומי, לבין הידיעה להכרה שמחר בבוקר נקום לומר הלל לקראת ראש חודש כסלו. הטלטלה ככה בתחושה שלנו היא גדולה, ואנחנו מבקשים עוד ברור וחיזוק. ביקשנו להתחזק כיצד עצב והלל הולכים ביחד. תודה רבה למי שהצטרף, ותודה רבה לרב ליאור הנכונות להיות איתנו בתקופה ובשעה מאתגרת זו. אז תודה. שבוע טוב, שבוע טוב לכולם, חודש טוב. אה, אז גם אני כמובן, כל הדברים שאני אומר כאן וגם אתייחס לזה, כמובן בראש ובראשונה לעילוי נשמתו של ידידיה. אה, צריך לומר את האמת, אנחנו אומרים לעילוי נשמתו, אבל זה קצת לא מדויק, כי לפי התפיסה שלנו, מי שנלחם למען עם ישראל ומי שנפל בשביל עם ישראל ממש לא זקוק לשום מילוי נשמה, כלומר הוא במקום הכי גבוה. אז אנחנו לומדים בכוח נשמתו, להתברך מנשמתו, לקבל, אבל אה, יותר מורשת מאשר באמת שהוא לא זקוק ללימוד שלנו. אה, ואנחנו לומדים לעילוי נשמתה של שלומית, עם הרבה ככה חיבוקי נחמה לבעלה ישראל, להורים, לעידית ומשה, משפחת גודמן. ובאמת אני הרבה שנים לא פגשתי את נועם, וכשקיבלתי את הטלפון הייתה לי שמחה לקבל טלפון מנועם, והיה לי צער על ההקשר. ואני אומר כך, לא הכרתי את ידידיה, ויש לי קושי מאוד גדול לדבר כשאני לא מכיר. אז שוחחנו שיחה לפני כן, ואני לא משלה את עצמי שאני מכיר בעקבות השיחה, ממש לא. אני מבין שקיבלתי ממש פירורים, ומאז אני שומע כל הזמן, שמעתי גם את כל הדברים שנאמרו בלוויה, שמעתי דברים נוספים, קצת כדי להיפגש ולהכיר. ולבקשתכם, והבקשה הזאת היא בעיניי לפלא ממש, לבקשתכם הערב הזה ביום השנה, הבקשה היא ממש כמו שהצגת אותה אורנה, לדבר על השמחה בצד הצער, על היכולת שאף חלק פה לא יחשיך את החלק השני. זה באמת, זו בחירה מאוד גדולה, מאוד אמיצה. אז אני בעזרת השם מקווה שנעמוד באתגר הזה. עכשיו תראו, קודם כל, כל מי שלא במצלמות פתוחות ומסכים לפתוח מצלמה, אני ממש אודה לו. זה תמיד נכון במפגש של זום, אבל זה במיוחד נכון בלימוד כזה. גם נראה לי שאתם צריכים להיפגש, לראות פנים לפנים, וגם אני זקוק לזה, כיוון שהדברים מהלכים במקומות מאוד לא פשוטים, מאוד אנחנו התכנסנו באמת במקום של פצע פתוח מאוד. אז חשוב להיות פנים אל פנים ולראות ולהבין לאן הדברים מגיעים. וגם אני אומר לכם שאני מאוד אשמח בכל רגע נתון, אתם מוזמנים אם יש לכם משהו להגיד, לשאול, לתקן אותי, לחלוק בשני המובנים, לחלוק עליי או לחלוק משהו שאתם רוצים להגיד. אז פשוט תפתחו מיקרופון ותגידו, תרגישו באמת מוזמנים בכל רגע. בבקשה. אני בוחר להתחיל ברשותכם לא מהנושא, בסדר? אנחנו נמשיך לנושא ונתמקד בנושא שביקשתם שאדבר עליו. אני בוחר להתחיל לא משם, אלא רק כמה מילים ממה שאני הצלחתי לקלוט
מדמותו של ידידיה, ואחד הדברים שדיברו אליי פה בצורה מאוד מאוד חזקה, אני דווקא בוחר להגדיר את זה בצורה שלא שמעתי אתכם מגדירים, אולי אני טועה, אבל כשחיברתי את חלקי הפאזל שהצלחתי לקלוט פה, התחושה שלי הייתה שלידידיה יש כישרון מאוד מאוד גדול להחזיק בתוכו, לגלות, להתנהל בעולם עם דברים שעל פניו למתבונן מהצד הם יכולים להיראות כמו הפכים, כמו דברים שלא אמורים לדור בכפיפה אחת אצל אדם אחד. אני אדגים למה אני מתכוון. ידידיה היה איש של שאלות, שבחר לשאול, לברר, להתבונן, היה בישיבת שבי חברון ושאל וברר. עכשיו, הרבה פעמים אנשים של שאלות הם אנשים שיש להם גם חוש ביקורתי מאוד גדול, וממילא הרבה פעמים אנשים של שאלות הם אנשים ציניים. הם אנשים שהם לא יודעים להסתכל על משהו מהצד, מבחוץ, ובעצם לעורר ציניות. ובשיחה שלנו, נועם ואורנה, כן, זה נאמר כמה פעמים, סליחה, זה נאמר כמה פעמים אה, ש, שציניות לא הייתה. היה ברור, היו שאלות, היה לב פתוח לבוא לשמוע, אבל ציניות לא הייתה, ואני אומר עוד דבר, באותו הקשר ממש. הרבה פעמים אנשים שבוחרים דרך משלהם, שהיא לא בהכרח העתק הדבק ממה שמצפים מהם, ממה שאמור להיות, אז הרבה פעמים כדי להחזיק את הדרך משלהם זה הולך באיזה אה, זלזול, הורדה בכבוד של מי שאתה בוחר קצת אחרת ממנו. וגם במקום הזה המילה כבוד שבה וחזרה גם בהספדים בלוויה, גם בדברים אחרים ששמעתי בהקשרים אחרים וגם בשיחה בינינו. זה אומר שיש פה משהו, חזרתם ואמרתם שהוא היה ישר, ישר, כל הזמן ישר, וישר זה יכולת לקחת שני, שני כוחות, שני קצוות, ולמצוא בדיוק את הסינתזה המדויקת ביניהם, ולהלך בדרך הישר. ואני חושב שנשיאת ההפכים הזאת, היכולת להיות במקום הזה, מאוד מתאימה בתוך זה. אצל הרבה אנשים, אנשים הרבה פעמים עושים בחירות. חברים או הורים, חברים או משפחה, איפה אני מסמן את עצמי, איפה אני משקיע את עצמי. הסיפור הנוגע ללב על זה שידידיה יוצא מבית הכנסת, וקודם כל החבר'ה שם, כולם מדברים, כל אחד עם המטענים שלו ועם המקום שלו, וקודם כל הבחירה ללכת וללוות את נועם, ללוות את אבא הביתה. עכשיו טוב, גם זה יש אנשים שבוחרים את הבחירה הזאת, טוב, אני עם אבא. אבל לחזור אחר כך ולהיות עם החברים. כאילו להחזיק את שניהם. יש מי שיגיד, טוב, אני עם החברים, שאבא יסתדר, תודה רבה. ויש מי שאומר, אני עם אבא, אז חברים, בסדר, אני מוותר. ושוב, הבחירה הזאת של להחזיק את שני החלקים האלה, אותו דבר בדמות המפקד שלו, אה, כשהביטוי שלו על הפער בין חייל שמצליח לבין חייל שלא מצליח, זה הפער בין ללחוץ ולחבק. אז זה בדיוק יושב על אותו מקום. כלומר, מפקד שמבין, לכאורה הרבה אנשים נכנסים לתפקיד המפקד, אני יודע מה זה מפקד, היו לי מפקדים, אנחנו מכירים גם מפקדים באזרחות. העמדת כוח הזאת שאתה מפקד על מישהו, אתה פוקד על מישהו, לכאורה תפקיד אלוקי כזה, מי שנותן פקודות בעולם, נותן ציוויים, כן, פוקד את בני ישראל, זה אלוקים, זה משהו נורא גדול. אנחנו מכירים הרבה פעמים מציאויות של מפקדים שזה מתבלבל להם, ואז הם רואים את עצמם מלמעלה
מסתכלים על אלה שלמטה, לפעמים במקרה קצה גם יכולים להתעמר בהם, אבל בוודאי יכולים לתבוע, לדרוש, להיות במקום הזה. והיכולת של ידידיה, מצד אחד לפקד, להנהיג, להוביל, שהמג"ד מלמעלה יודע שאם מישהו מסוגל להרים פרויקט מ-0 ל-100 בכל סוגיית הנמרים וכולי, זה ידידיה, אז זה מישהו עם אחריות, עם כוחות, עם יכולת של הנהגה. ועם זאת, ההבנה שלו, אני חייב להגיע לליבם של החיילים שלי, מקבל כיתה חדשה ויושב שעות עם כל אחד, משקיע, מקשיב, לומד אותו. זה לא המפקד המחוספס הזה שמסתכל מלמעלה ואומר אני כבר אנהל אותם. זה, טוב, זה לב, כן? זה שם המשפחה שלכם. זה לב. זה בא מהמקום הזה. אני אפילו חשבתי על זה, מאז ומעולם השם ידידיה הוא אחד השמות שהכי מפליאים אותי בכל התנ"ך. ידידיה. אני יכול להבין מישהו שהוא עובדיה, הוא עבד השם. אני יכול להבין אוהב השם, אהוביה, אני יכול להבין, אהוב על ידי השם. אני יכול להבין, יש כל מיני שמות שאני יכול להבין אותם. השם ידידיה הוא שם כאילו יוצא דופן. למה? כי הוא עובר מפוזיציה כזאת, קדוש ברוך הוא פה, ואני פה, ועכשיו יש מרחקים, אני עובד אותו, אני יראה אותו, אני כל המקום, אבל המקום הזה של ידידיה, של קשר, ואני חושב שאת זה הוא גם לוקח ל, באמת לקשר של מי שכביכול מתחתיו, אבל הוא מגיע לליבו, נוגע לליבו, הוא יכול להיות בעמדת הנפש הזאת, ככה כלפי הורים, ככה כלפי האחים, ככה כלפי חברים, ככה כלפי פקודים. זאת מערכת בנפש. לי הצטיירה דמות מאוד נושאת הפכים, מאוד יכולה להחזיק, וזה ישב לי היטב עם מצד אחד מקור הכוח שהוא ככה העניק סביבו, מצד שני השקט, הוודאות, הביטחון הזה. זה ככה רציתי ברשותכם להתחיל במילה. אם מישהו רוצה להוסיף פה, לתקן, להוסיף, תרגישו חופשי. אם לא, אני ככה אכנס לדיבור שהתבקשתי. ידיד השם ישכון לבטח. בדיוק זה. ממש בדיוק זה. טוב, אז אני נע קדימה, בכל רגע נתון אתם יכולים להגיד את שלכם באופן ממש חופשי. תראו, באמת הדיסוננס העצום הזה, יום השנה לידידיה, ומחר בבוקר אומרים הלל. איך מפרנסים את הדבר הזה? איך זה עובד? אבל הדיסוננס הזה לא התחיל, הוא לא יתחיל מחר בבוקר. הוא התחיל בשבת הראשונה של השבעה, שיש שבר איום ונורא, ובתוכו פתאום הולכים ומחליפים לבגדי שבת, הולכים לבית כנסת, בסעודת שבת. זה, זה משהו שהוא אי אפשר לפרנס אותו על פניו. זה מאוד מורכב להחזיק את הדבר הזה. ובכלל, זה כל יום. כל יום. מה עושים? איך בוחרים לחיות בתוך סיטואציה כזאת, למצוא שמחה בתוך כל זה? וזו שאלה גם ברמה באמת הישראלית הכללית. יש לכאורה שני קולות שנשמעים וקול שלישי שצריך להכריע ביניהם בכלל בציבוריות הישראלית. יש קולות שבאים ואומרים יש 101 חטופים בעזה, יש קרוב ל2,000 משפחות שכולות מאז שמחת תורה, מאז הטבח ואחר כך המלחמה וכו'.
איך אתה יכול להרשות לעצמך לסמוך בכלל על משהו? אם אתה שמח, אתה אטום. אם אתה שמח, אז הצער שלו לא נוגע אליך. ואז הרבה פעמים גם יש ציור כזה שמישהו שמח, או מי שהיה איזה פיגוע ברעננה במהלך התקופה הזאת. ונפצע, בחור צעיר, נפצע קשה, פינו אותו. אחר כך החברים מהתיכון שלו באו עם דגלים וככה רקדו לו, רצו לעורר איזה ככה כוחות. אחר כך נכתבו עליהם כל מיני דברים מאוד קשים, שאיזה הוזים ואיזה משיחיים ואיזה מנותקים ואיזה זה. הרבה פעמים לאנשים קשה לפרנס, כאילו אתה צריך לבחור. או שאתה עצוב, או שאתה שמח. תחליט מה אתה. אם אתה שמח למרות כל הצער מסביב, מן הסתם אתה מנותק. אם אתה עצוב, אז אתה מחובר. אז זה קול אחד שנשמע. ויש לפעמים קול אחר, שהוא קול של שמחה, אבל הוא קול של שמחה שמתקשה לגעת עד הסוף בכאב. שהוא מדלג על הכאב הזה, הוא מפחד לראות בעיניים את השבר, את הצער, את הקושי. הוא באמת נאחז, אני עוד מעט אומר במה הוא נאחז, הוא נאחז בדברים שכאילו הם לא מכריחים את המפגש המאוד חזק פנים אל פנים. ויש קול שלישי שמכריע ביניהם, שהוא הקול שמשפחת לב משמיעה, ואני קצת אנסה להיות גם סוג של ביטוי לקול הזה. אבל רגע, אני רוצה להסביר בעיה קטנה. אנחנו בעם ישראל לאורך כל ההיסטוריה, ובוודאי אנשים שגדלים על המקורות, על פסוקים, על דברי חז"ל, על כל המערכת של האמונה הזאת, יש לנו לכאורה ארסנל עצום של עקרונות התמודדות עם צער, עם שכול, עם קושי, עם כאב, עם דברים קשים. ולפעמים בגלל הארסנל הזה אנחנו מתמודדים בצורה לא מדויקת. אסביר מה אני מתכוון. יש מלא פסוקים, מלא אמירות של חז"ל. אל תשמחי אויבתי לי, כי ישב בחושך, השם אור לי, גם כי ישב בחושך, השם אור לי. רוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנואל. עת צרה היא ליעקב, וממנה יבשע. יש כאלה עוד מלא, אני יכול פשוט להביא לכם עכשיו ערב שלם את כל המשפטים. עכשיו, הרבה פעמים אנשים מתבלבלים. הם אומרים, רגע, בעצם המשפטים האלה אומרים, כי עת צרה היא ליעקב, וממנה יבשע. אז בוא נאחז הנה, תהיה ישועה, דברים יקרו, דברים יקרו, אז יאללה, בואו חיובי, חיובי, בואו נראה. גם כשישב בחושך השם אור לי, אז יש אור. אז יש אור, אז בואו נהיה בתוך כן, אז יש אור. וכולי וכולי. והרבה פעמים הדבר הזה, הוא מפספס את המהות של זה. גם כולם יודעים למשל להגיד על רבי עקיבא. מה רבי עקיבא עשה כשהוא ראה את החורבן? מה הוא עשה? אני לא אשאל אתכם כדי שלא זה, אבל שלא יהיה מבחן, בסדר? אבל כל אחד בראש יקפוץ לו. מה רבי עקיבא עושה? תשאלו כמעט כל ציבור שמכיר מקורות. מה עשה רבי עקיבא כשהוא ראה את החורבן? יגידו לך, רבי עקיבא היה משחק. הוא שחק. ואז אמרו לו, למה אתה משחק? הוא אמר לו, למה אתם בוכים? כזה. רבי עקיבא, הוא רואה את העולם בתוך הקושי, בתוך הסיוט, הוא רואה, הוא משחק, הוא יכול לראות את הטוב, הוא יכול לראות זה. אלא מה? שזה פשוט לא נכון. זה ממש לא נכון.
זה מה שעשה רבי עקיבא. מה עשה רבי עקיבא כשהוא ראה את החורבן? הוא קרע את הבגדים שלו. זה מה שהוא עשה. מי שהגיעו להר הצופים, קרעו את בגדיהם. לי יש תיאוריה שהוא קרע הכי חזק. בגלל שהוא קרע הכי חזק, והוא מצא את האומץ לכאוב עד הקצה, אחר כך כשרואים שועל יוצא מקודש הקודשים, אחרי שהוא קרעו את בגדיהם, זה חוויה שאנחנו, אנשים היום עושים את זה אפילו במצבי אבל, עושים את זה יותר בצורה כאילו מוסדרת. כאילו החברה קדישה באה וקוראת לקרוע בגדים באינסטינקט. הוא אומר, אני גמור, אני ערום, אני שבור, פלאץ'. רבי עקיבא עומד שם, רואה חורבן, קורע את הבגדים. בגלל שהוא קרע את הבגדים, בגלל שהוא יכול היה לכאוב את הכאב, אז אחר כך הוא יכול היה לראות את השועל יוצא מקודש הקודשים ולהגיד לעצמו, אני יכול לראות עכשיו קדימה. אבל זה לא חלילה רבי עקיבא מנותק. זה לא חלילה רבי עקיבא שלא כואב. זה רבי עקיבא שמאוד מאוד כואב. מאוד. יש מדרש דומה. רבן יוחנן בן זכאי יוצא מירושלים, רואה נערה אחת מלקטת שעורים מבין גללי בהמתם של ערביים, כאילו השפלות שבשפלות. נערה, אתה מצפה משהו יפה, מלא חידוש, מלא כוחות חיים. היא שמה שפוכה, שפופה, מלקטת שעורים, זה מאכל של בהמות, מבין גללי הבהמה של הערבים, החמורים, אבל זה לא סתם נאמר בהמה של ערבים. ואז כתוב שמתחיל איזה דו שיח ביניהם. מסתבר שהוא מכיר אותה, הוא ערך לה את החופה, הוא זוכר את הכתובה שלה, היא הבת של נקדימון בן גוריון, המיליארדר של ירושלים, הכל קרס. כתוב שם שרבן יוחנן בן זכאי אומר לה, אשריכם ישראל, בזמן שעושים רצונו של מקום, אין כל אומה ולשון שולטת בכם. בזמן שאין עושים, אז נמסרים ביד ומשפיע. כאילו אומר להם, עם ישראל, אין, כאילו, או שהוא בטופ, או שהוא ברצפה, כדי להגיע חזרה לטופ וזה. מה אבל חשוב, רגע לפני שהוא אומר לה את זה, כתוב, בכה רבן יוחנן בן זכאי, ואמר, קודם כל הוא מתפרק, קודם כל הוא בוכה. אם הוא לא היה בוכה והיה אומר כל מיני דברים של אמונה וחזון, הוא לא רלוונטי, הוא לא מעניין, כי הוא לא מרגיש, כי אין לו לב, כי הוא לא, חס וחלילה, זה לא רבי יוחנן בן זכאי. רבי זכאי בוכה, גם כי ישב בחושך השם אור לי, או כי ישב בחושך השם אור לי, אז אנחנו הרבה פעמים מתרגמים. אתה חושב שזה חושך? זה לא חושך. השם אור לי, זה אור. לא. אם אתה לא יושב בחושך, אם אתה לא מעז להיות בחושך, בכאב, בקושי, אז אתה לא תראה את האור המיוחד שרואים בתוך חושך. אתה פשוט לא תראה אותו. כי ישב בחושך, כשאתה בחושך, השם אור לך. שכינה למעלה מראשותיו של חולה. אבל אם הוא לא חולה, או הוא מספר לעצמו שהוא לא חולה, הוא לא יודע שהוא חולה, הוא לא כואב כאב של חולה, אז אין שכינה למעלה מראשותיו. ככה עובד הכל. כי עת צרה היא ליעקב וממנה יבשע. כי בגלל שעת צרה, אם יש לך אומץ, להסתכל על הכאב בעיניים ולומר, יש פה צער, יש פה צרה, יש פה קושי. אם יש לך אומץ, ממנה, מהמקום הזה, מהאומץ הזה, מהדבר הזה, אתה תיוושע. מזה קמים, אבל ב... לא בעיוורון אל הכאב, בעיוורון אל הצער, באיזה, לא, לא. נכון, שבזמן מלחמה, רק נדבר על זה בהקשר של בית, נכון שבזמן מלחמה, כלפי חוץ, אנחנו צריכים יותר לחשוק שפתיים, שיניים, וכדי שהאויבים שלנו לא חלילה יחשבו שאנחנו מתפרקים.
יש יותר מקום לשבר, לבכי, לכאב, במקום יותר פנימי, יותר ביתי, פחות החוצה. אל תספרו בגת, כן, אל תאמרו חוצות אשקלון, פן תעלוזנה בנות פלישתים, כן, פן תעלוזנה בנות הערלים. כלומר, יש עניין של מורל של עם, יש עניין של מה אויב קולט. להבדיל, נהפוך הוא, איך אנחנו הרגשנו כשראינו, אני לא זוכר את השם שלו, והשם שלו גם לא מעניין אותי. המחליף של המחליף של יימח שמו, הראש של חיזבאללה, שכשראיינו אותו, לא ראיינו אותו, היה לו נאום לאומה, ממה שנשאר מהאומה, והוא ישב שם כולו מפוחד, עם זה, ניגב כל שנייה את הזיעה, ראו כולו, מה אנחנו אמרנו? הם גמורים. הם גמורים, הם שבורים, וזהו, הם עבודים. יש ערך לעמידה חזקה כלפי חוץ, יש ערך לדבר הזה. אבל יש ערך אמיתי, ואני חושב שיש ערך אמיתי גם לאומי, ליכולת לכאוב את הכאב עד הסוף, להרגיש אותו, לתת ללב, להרגיש, לכאוב, להיות, ודווקא מכוח הכאב הזה והשבר הזה, לגלות כוחות. לצמוח. עוד מעט נדבר על זה, כי לכאורה זאת בדיוק הבעיה. אם אתה מעז לכאוב עד הסוף, אז איך אפשר למצוא כוחות? כבר התמכרת לכאב, אתה כבר בתוך הכאב, אז איך אפשר למצוא כוחות? אני אגיד לכם כמה סיטואציות שיצא לי להיות בתוכן בשנה ומשהו האחרונים, שהם מבחינתי היו שיעור של מה לא. לא שיעור של מה לא, שיעור של כאילו איך אפשר לצעוד בדרך המיוחדת הזאת, כאילו אני לא הגדרתי לעצמי טוב, אז אני אגדיר, לא הגדרתי החוצה טוב, אני אגדיר. הבעיה של שני הקצוות שתיארתי, זה ראייה של שחור לבן של העולם. או ששמח, או שעצוב. או שרע, או שטוב. תחליט, רע או טוב, שמח או עצוב. איך אתה יכול כשטטטטם? אז בוא תחליט, אתה מתעלם מהכאב ואתה שמח, או שאתה מרגיש את הכאב ואתה עצוב, לכאורה עולם מוחלט, עולם מוחלט. באמת יש הרבה אנשים שמדברים ככה, רואים ככה, חושבים ככה, ואז הכל נשאב או אל השמחה או אל העצבות, הכל נשאב לתוך המקום הזה. אני זוכר, הייתי בניחום אבלים ביישוב פסגות, אצל הרב והרבנית של היישוב, משפחת וייצן. זכינו, היינו במשך כמעט 12 שנים שכנים שלהם. מבחינתי הוא מורי ורבי, הם מבחינתי, הם מוריי ורבותיי, כי למדנו מהם חיים, לא יודע כמה הצלחנו לאמץ, אבל אני יודע מה ראינו. למדנו מהם חיים ממש. חושבים שם בשבעה, ו... ובדיוק בא מישהו שהיה באירוע, הבן שלהם נפל בשמחת תורה, בהגנה, בתור כיתת כוננות, עמיחי, הגנה על היישוב שלו, כרם שלום. ויושבים שם עם אשתו והילדים וההורים שלו וכל מי שנמצא שם, והגיע מישהו שהיה בכיתת כוננות וסיפר את כל האירוע, ושמה אומרת אשתו של עמיחי, אומרת, אנחנו נסיים את השבעה, לא זוכר מה, נסיים את השבעה או נסיים את ה30, אני מניח שזה היה 30, אני כבר לא זוכר בדיוק, נסיים את ה30, נעשה סעודת הודיה. על מה סעודת הודיה? היא והילדים היו שם שעות בממ"ד, כפסע בפני טבח, והוא הציל אותם, הוא והכיתת כוננות וחסדי השם וכל מה שהציל אותם. להצליח להחזיק בנפש שבר עד הסוף והכרת תודה עד הסוף.
זאת המלאכה, זאת העבודה. לעבוד על היכולת, וזה לפקוח עיניים. יש ביטוי, כולנו מכירים את הביטוי הזה, כפיות טובה. מה זה כפיות טובה? אז אנחנו מכירים שכתוב שישראל הם עמדו במעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא כפה עליהם הר כגיגית. כלומר, כביכול הם עמדו פה, וההר הפך להיות כמו גיגית שעלולה לכסות אותם. בסדר? הסוגיה שם בפני עצמה חשובה לא עכשיו. בסדר? כלומר, לכפות זה לקחת משהו ולכסות אותו. לכן זה נקרא כיפה, כי היא כופה עליי כיפה כגיגית. בסדר? כיפה מכסה, כופה. עכשיו, אם יש כיפה על הראש שלי, אז לא רואים את מה שהכיפה מכסה, כי זה כפוי. אותו דבר, מה זה כפוי טובה? כפוי טובה זה אדם שהוא בוחר, כשהוא מסתכל על העולם, אין לו ברירה, הוא רואה גם טוב. הוא רואה טוב, הוא רואה רע. הוא רואה דברים מורכבים, הוא רואה. אבל הוא כל כך עסוק ברע, בהעצמת הרע, בלישת הרע, בעיסוק ברע, בזה, בשליליות, בפסימיות, בציניות, בכל הדבר הזה, והוא בוחר לכסות את כל נקודות הטוב שיכולות להרוס לו את חגיגת הייאוש הזאת. להחביא את זה, לא לתת לזה מקום. אז הוא כפוי טובה. הוא אדם שהדברים הטובים אצלו הם כפויים, הם מכוסים. אין להם מקום. הוא לא יכול, אי אפשר להגיד אין טוב בעולם. אי אפשר להגיד את זה. אז מה עושים? פשוט מתעלמים מקיומו. בעצם שני הקצוות שתיארתי קודם הם כפוי טובה וכפוי רעה. או שאתה בא ואומר, אני לא רוצה לראות את הבעיות, תן לי להיות שמח, איזה שמחה מנותקת. או שאתה בא ואומר, אני לא רוצה לראות את הטוב, אני רוצה להישאב אל המקום של העצב. להיות מסוגלת בשבעה של בעלה, להגיד לילדים, אנחנו עכשיו בעומק קצר, אבל אנחנו נעשה אחר כך גם סעודת הודיה, זה לראות תמונה. גם הבחירה שלכם, כן, אורנה ונועם והמשפחה, גם הבחירה שלכם לדבר היום על זה. זאת בחירה, זה לא דיבור, זה בחירה איך שאתם חיים, זו בחירה מאוד עמוקה. זאת הכרעה שלתת לטוב בעולם את המקום שלו, אני אגיד יותר מזה, זה לא שוויוני. זה לא שוויוני. הטוב בעולם הוא גדול מהרע. יש יותר כוחות של טוב בעולם. זה עולם האמונה. עולם האמונה הוא לא עיוור לרע, אלא יש בו אמירה שבאה ואומרת, אני אכאב את הרע עד הסוף, אבל אני הרבה פעמים מכוח מה שיעבור עליי, מכוח הדבר הזה, אני אצמיח טוב. אני מאמין, אפילו השקופית הזאת שהייתה פה בתחילת עוד לפני שהכל פה התארגן, הייתה פה שקופית. ובתוך השקופית הזאת היה כתוב שידידיה היה מקפיד להתקשר לסבא וסבתא כל יום שישי, להגיד שבת שלום. בואו ניקח ממנו. בלוויה אורנה אמרה, אני מבקשת שכל אחד ייקח משהו ויחיה את המשהו הזה, וימשיך את המשהו הזה. זאת הכרעה, לא למחוק את הרע, לא להתעלם מהרע, לכאוב את הרע, ולבחור לקחת את הכאב ולהפוך אותו לעוד חיים ועוד כוחות ועוד עוד המקום הזה. אני גם חייב להגיד, הערב הזה אנחנו גם לומדים לעילוי נשמתה של שלומית, וגם פה זה משהו שהוא משמש מאוד בערבוביה, אבל אישה
שבתוך ציפייה לשמחה, בתוך ציפייה לחיים, בתוך המקום הזה, לצערנו הולכת לעולמה, ויש תינוקת. והתינוקת הזאת היא חיים שהיא הביאה. והחיים האלה הם יגדלו ויצמחו ויביאו ברכה ויהיו שמחות ותהיה לה בת מצווה ותהיה לה חתונה וירקדו וישירו כלומר זה עובד ככה שאם חס וחלילה היינו אומרים שבמצב כזה אז הכל שבור, אז הילדה הזאת למה היא גדלה? להכל שבור? לא יכול להיות שזאת ההכרעה. ודאי עכשיו יש שבר איום ונורא, ודאי. ודאי שהשבר הזה יישאר, תמיד ילווה את המשפחה, ודאי, ברור. אה, אבל הילדה הזאת נכונו לה שמחות. ולמשפחה נכונו שמחות, ולמשפחת לב נכונו שמחות. זאת הכרעה בנפש לראות כך. הזכרתי את רבי עקיבא, אז אני אגיד, רבי עקיבא, יש מדרש מפורסם, שרבי עקיבא הגיע עם התרנגול שלו והחמור שלו והנר שלו, כן, הגיע לאיזה עיירה, והוא רצה להיכנס לשם, לא נתנו לו, וזה, הוא אמר כל דאביד רחמנא לטב אביד. מה שהשם עושה לטובה. אחר כך העיר הזאת באו עליה כובשים, והוא מדבר שהוא ניצל, אחר כך נהרג לו החמור, אמר כל מה לטובה, התרנגול לטובה, הנר קבע לטובה, ואז בא מה שקרה והוא ניצל וזה, ואז הוא אמר לתלמידים שלו, לאו אמריתו לכו, כל מאן דאביד רחמנא לטב אביד, לא אמרתי לכם, סליחה, הוספתי מילה בטעות. כתוב שם, לאו אמריתו כל מאן דאביד רחמנא הכל לטובה, וכי לא אמרתי שזה. עכשיו, מה זה נשמע לנו? זה נשמע לנו אמרתי לכם, הזה שאנשים אוהבים להגיע, אמרתי לכם. בבקשה, אמרתי לכם, הנה מה שאמרתי לכם. אבל רבי עקיבא מופיע בבן יהוידע, הוא כותב, לאו אמריתו לכו, פירושו של דבר, וכי זה לא בגלל שאמרתי שכל מאן דאביד רחמנא לטב אביד? עכשיו גם פה אפשר להתבלבל לחשוב, כי רבי עקיבא אמר וצדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. לא, רבי עקיבא אומר להם, אני בחרתי בנפש, בחירה קשה, שכשהכל הסתבך לי, בחרתי לומר את זה, להגדיר שצומחים דברים. עכשיו אני לא, אני על נפילה של חייל, על מוות, על פטירה של אישה בלידתה, אני לא אומר בשפה הזאת. כאילו, לא, זה קרה בשביל, לא, ממש לא. אבל יש להכרעה הדיבורית ערך. ההכרעה שבאה ואומרת, נצמיח מהדבר הזה שממש לא רצינו אותו, נצמיח טובה, נצמיח כוחות חיים. אחד הדברים שסיפרתם לי על ידידיה, ושמעתי לא רק מכם, זה תודעת השליחות. אחרי חשבתי על זה שסיפרתם שהוא עשה את שביל ישראל, ומאוד אהב את הארץ, ומאוד היה מחובר אליה. חשבתי על זה שהרבה חיילים נפלו על הארץ, אבל כאילו הוא היה מישהו שנפל על הארץ, הוא הכיר את אהובתו, נקרא לזה ככה. לא אהב את הארץ, הוא הכיר אותה. הוא ידע את שביליה, הוא ידע את סודותיה, או כאילו, יש אדם שהוא נפל לארץ והוא לא באמת הכיר אותה. לא מקל בערכו של אף אחד, כן? אבל פה הוא ידע אותה, הוא ידע אותה. והייתה לו תחושת שליחות עצומה, אולי בגלל שהוא ידע אותה. תחושת שליחות. אני חושב שאחד הדברים שמאפשרים חיים של שמחה, חיים של ערך, עם הכאב, עם הקושי, עם הצער, זה תודעת השליחות. תודעת היש ערך, יש משמעות.
זה לא סתמי, אנחנו לא סתם, אנחנו לא נמצאים באיזה סתם. גם נפילתו הייתה בעלת ערך מאוד עצום, גם נפילתו הייתה מתוך שליחות מאוד גדולה, אבל עכשיו לוקחים את זה הלאה. עכשיו יש שליחות, יש שליחות גם ברמה הלאומית, אנחנו צריכים כוחות, אנחנו צריכים באמת בריאות נפשית שלה, שליחות ברמה המשפחתית, ברמה הקהילתית, בכל רמה שהיא אה, שליחות. אני חושב שכשיש חיבור של תודעת היש, היש הוא מאוד גדול, תודעת היש, החיבור של זה, עם הכרעה לחיות בעולם של שליחות, של כוחות חיים, זה דבר מאוד מאוד מאפשר שמחה שהיא לא חיצונית, שהיא סיפור אמיתי. עכשיו, אני רוצה לסיים עם ההלל של חנוכה, ברשותכם. הרי זה מוזר, תודו, שאנחנו נקום בבוקר, אנחנו נגיד ההלל, אני עכשיו לא מדבר על הקושי בהיבט של האבל, אני מדבר על כל עם ישראל. כל עם ישראל הולך להגיד מחר הלל שלם, הלל שלם, על מדינה שחרבה כבר, על מקדש שחרב כבר, על ניצחון שהחזיק 180 שנה לפי הגרסה המוצלחת ברמב"ם, כן, כאילו האופטימית ברמב"ם, בסדר? ולא נשאר מזה כלום. גם האנשים שבתפיסת עולמם לא אומרים הלל על מדינת ישראל היום, אומרים הלל על מדינת ישראל ההיא. אני לא רוצה להגיד לכם מה היה מצבה הרוחני של מדינת ישראל ההיא, כן? עם המלכים הצדוקים וכהנים גדולים צדוקים ועוד כל מיני דברים שאנחנו היינו היום מתפלצים אם היה לנו המצב הזה, עזבו את זה. אבל ממשיכים שנים להגיד הלל על הדבר הזה. מה זה אומר? זה אומר שהתחושה, תחשבו על חייל שנפל שם במלחמות המכבים. חייל אחד, אנונימי, לא מהמפורסמים, לא מהמטכ"ל של משפחת מתתיהו, בסדר? חייל, יכול להיות קצין, חייל. והחייל הזה, ישבו עליו שבעה והתאבלו ושאלו את עצמם, כאילו, מה המשמעות של מה שהיה פה? והחייל הזה, ההוא שם, בזכותו, אנחנו אומרים היום, 2000 שנה אחרי יותר, אנחנו אומרים הלל שלם עם ברכה על מה שהוא וחבריו עשו שם. פלא גדול, באמת פלא גדול, על הניסים ועל הפלא גדול. אני חושב שחלק מתודעה שמאפשרת שמחה וערך ומשמעות מתוך הכאב, בתוך הכאב הזה, זו באמת ההבנה בקל וחומר, בן בנו של קל וחומר. אנחנו עוד לא מספיק רחוקים במרחק הזמן בשביל לראות את זה. אבל יש לנו לב להרגיש את זה. שמה שעושה הדור הזה, הדור של ידידיה, שאנחנו, אני אומר אנחנו, הדור אחד מעל, צריכים לבקש מהם הרבה סליחות על כל מיני דברים. כי דור המבוגרים הצליח להסתכסך כך שדור הילדים יצטרך להילחם. אבל מה שהם עושים, החבורה הזאת, הוא יחקק בתולדות עם ישראל, עוד יאמרו עליו הללים עם ברכה, עוד במרחק דורות, במרחק מה שיקרה, זה דבר בר משמעות עצומה שאין לה שיעור. ואנחנו לא יודעים מה כל תנועה פועלת בתוך הנצח ישראל הזה, לאן דברים מגיעים. נראה לי שאני אעצור פה, אז ככה רק לשלוח חיבוק לכל המשפחה ולכל החברים פה, ולהודות לכם, תודה על הזכות שאפשרתם לי להיות חלק. אני מקווה שהדברים היו בסדר, כי באמת באתי בחיל ורעדה. שבוע טוב, חודש טוב.
שבוע טוב. אה, טוב, אנחנו נמצאים היומיים לפני יום השנה. התחושות, אתם יכולים לתאר לעצמכם, הן לא פשוטות. בתוך זה אנחנו קהילת על מנשה, נמצאים גם בשבוע לא פשוט, אחרי אובדן מצער מאוד שהיה לנו. וגם עם ישראל כולו נמצא בתוך שנה מאוד לא פשוטה. ואם אני רוצה ככה להביע את התחושות שלי, ואני מעריך שהקהל פה שותף איתי בתחושות, אז אני אשתמש במילותיהם. דיברת על רבי עקיבא, הרב ליאור, סיפור שהיה על בית המקדש. אני אשתמש במילותיהם של החברים של רבי עקיבא שאמרו לו, עקיבא ניחמתנו, אז הרב ליאור ניחמתנו, הרב ליאור ניחמתנו, באמת תודה רבה. אה, תודה לכל הציבור שבא והשתתף איתנו. תודה תודה רבה. לכם שזיכיתם אותנו.